חבק וסע, באהבה ובזהירות לכל ילדי היישוב. צילום מירי שנר, עריכה דוב תימר. הרעיון נולד מתוך תחושה של ההורים וגם של הנהלת בית הספר, שהגעה לבית הספר בבוקר מאוד לא בטיחותית, מאוד עמוסה, בפרק זמן קצר בין 7:45 ל-8 מגיעות לכאן הרבה מאוד מכוניות. הילדים יוצאים מהמכוניות, יש פקקים, אנשים חונים במקומות שלא אמורים לחנות בהם, התנועה לא זורמת. מנסים כבר כמה שנים למצוא מענה. שמענו מהרבה מאוד הורים בבתי ספר אחרים על הפרויקט שנקרא חבק וסע, נשק וסע, יש לו כל מיני וריאציות של שמות, והחלטנו ליישם את הפרויקט כאן. הרעיון מאוד פשוט, למעשה הכיתות עושות תורנות ביניהם, ההורים בכל כיתות בית הספר. ב-20:08 מגיעים לכאן שני הורים בבוקר, עומדים בשתי פינות של הרחבה ועוזרים להוציא את הילדים מהרחבים, את הילדים ואת הילקוטים. ההורה לא צריך לחבות את המנוע, אפילו לא צריך לצאת מהרכב, לא צריך להתעכב. בעצם בתורנות מאוד מאוד קצרה ופשוטה של 20 דקות פתרנו את בעיית העומסים. מאז שהתחלנו להפעיל את הפרויקט לפני 2.5 שבועות, נגמרו הפקקים, אין יותר, התנועה כל הזמן זורמת כאן במעגל התנועה בצורה הכי חופשית. עיקר הילדים יוצאים בצורה בטיחותית מהרכב. אותם הורים מוציאים את הילדים, עוזרים להם, מלווים אותם לכניסה לשער, ואנחנו מרוויחים. אנחנו מרוויחים והילדים מרוויחים. כשנגיע לחורף, בימות גשם, זה באמת יעשה שינוי עצום. כי אם בעונה כזאת עוד יש ילדים שהולכים ברגל והפקקים הם לפעמים נסבלים ולא תמיד בלתי נסבלים, אז בחורף באמת יש מצב בלתי נסבל של עומס כאן בכניסה לבית הספר, ותורנות פשוטה כזאת תפתור את העניין.